let it go, let it go, let it go, let it go. Thinking about it, thinking about it, thinking about it. Let it go, let it go, let it go, let it go. Thinking about it, thinking about it. אום, נכין חביתה. קצת יהיה לכם משעמם. עוד בוקר שגרתי. אתה בסדר, רגע. אתה בלחץ. מכירים את אלה שהם ממש מרוכזים כשהם עושים משהו? אני יחיד כזאת. אסור לדבר איתי שאני עושה דברים. וואי, הבצל הזה גם כן. חליין. אוי, ריגשתם אותי. חליין. פעם אמרו לי שלשים שקפי שמן זה עוזר, אבל אני כל פעם שאני עושה, כשאני חותכת בצל, אני אף פעם לא מביאה את המשקפי שמש. שוכחת מהם. היה. אוח. שוכח. בצל שלנו. טוב, אז אני אחזור אליכם כשהיא תהיה מוכנה ביוץ. אז התוצאה הסופית, חתכתי ירקות, הוספתי פטריות וגבינה צהובה, וזה הסוד שלי דרך אגב, תפוחי אדמה, פטריות וגבינה צהובה, זה ממש טעים בחביתה, וגיליתי את זה לא מזמן. וזהו, אז בתיאבון לנו.